אהלן כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, שלום שלום. בפרק שעבר אנחנו דיברנו על הלם תרבות, cultural shock, אוקיי? הלם תרבות שיש לאנשים כשהם באים לישראל והם מדברים עם ישראלים ושומעים ישראלים. היום אנחנו מדברים על עוד הלם תרבות, אבל הפעם זה הלם תרבות הפוך. The inverse. מה? הפעם אני רוצה לספר על השוק וההלם שיש לישראלים כשהם נוסעים לאמריקה, וספציפית לניו יורק, אוקיי? אז אנחנו נדבר על כתבה, article, כתבה מאוד מאוד מעניינת ומצחיקה שאני קראתי. ובכתבה הזאת יש ישראלים שגרים בניו יורק הרבה מאוד זמן, הם נותנים עצות, advice, והם מסבירים לישראלים חדשים שרוצים לבוא לגור בניו יורק, והם מסבירים איך להתנהג, how to behave, יותר חשוב, הם מסבירים איך לא להתנהג, אוקיי? לא לשאול הרבה שאלות, לא לצעוק, טייל ועוד ועוד דברים. לפני שאנחנו קוראים את הכתבה ומדברים על כל העצות המעניינות, אני רוצה לספר משהו על עצמי, משהו קצת מצחיק. אני נולדתי בישראל, אבל אולי אתם יודעים, כבר אמרתי, ההורים שלי הם עולים, immigrants. אז אני, בבית שלי, אני שמעתי הרבה פעמים את אבא שלי ואת אמא שלי מדברים על הישראלים, אוקיי? הישראלים הם ככה והישראלים הם ככה. לא תמיד דברים טובים, אוקיי? בדרך כלל לא דברים טובים. כי הם לא ממש הבינו, understood, הם לא הבינו את התרבות, אוקיי? אז אני שומעת, אוקיי, אני ילדה, תחשבו, שומעת כל הזמן הישראלים, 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 ומה אני? לא יודעת. יותר מזה, אני הלכתי לבית ספר, וגם בבית ספר זה היה מאוד מאוד ברור, בסדר? היו לי חבורה של חברות, like a group of friends, שהם היו כמוני, שההורים שלהם דיברו אנגלית, ואז היו ישראליות, שהם ההורים שלהם דיברו עברית, והם היו בישראל הרבה דורות, generations. וגם שם זה היה קצת ברור. אוקיי, אז מה שקרה, אני אף פעם לא ממש חשבתי על זה, אבל מה שקרה זה שעם השנים, הזהות, my identity, הזהות שלי הייתה מאוד מאוד ברורה, very clear. אני ידעתי שאני יהודייה מאוד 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 חזק. אבל אני לא ממש ראיתי את עצמי כישראלית, זה לא היה חלק מהזהות שלי. ואם היו אומרים את ישראלית, עכשיו אני נולדתי בישראל, גדלתי בישראל, הכל, אבל רק כשאני נסעתי מחוץ לישראל, אנחנו אוהבים לומר לחוץ לארץ, חוץ לארץ is outside of Israel, כשאני נסעתי לחוץ לארץ, כשאני הייתי בת 20 ואני גרתי בניו יורק, פתאום אני שומעת שאנשים מדברים אליי, ולא רק אליי, to me, מדברים עליי, about me, מדברים עליי, והם אומרים, הישראלית, אוקיי? הישראלית. כזה, ופעם אחת היה אפילו מישהו, אני חושבת שהוא היה אולי קצת אנטישמי, בגלל דברים אחרים שהוא אמר, אבל הוא, אני זוכרת, ממש טוב, הוא אפילו לא קרא לי בשם שלי, he didn't call me by my name, הוא קרא לי Israel, בסדר? Israel, זה בסדר? ופתאום אז, רק אז, כשאני הייתי מחוץ לישראל, כשאני הייתי בחוץ וראיתי איך הם מסתכלים עליי, פתאום טוב, אני ישראלית, בגיל 20, אוקיי? אבל אחרי בערך 5 שנים, אני הייתי בפייסבוק, ואני פתאום רואה משהו מאוד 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 מצחיק. מה זה היה? היה שם צילום, פוטוגרף, צילום של הנחיות, guidelines, הנחיות, אני חושבת זה היה IBM, בסדר? אני לא בטוחה, אבל איזה חברת הייטק נותנת הנחיות לעובדים מה לעשות כשהם באים לישראל, אוקיי? זה כזה ממש 10 הנחיות. אני לא זוכרת, אני ממש חיפשתי, חיפשתי כי אני רציתי לתת לכם לראות, כי זה היה מאוד מצחיק, אבל חשבתי אולי גם זה יכול לעזור גם לכם, אבל אני לא זוכרת, אני רק זוכרת 3, אוקיי? אז ההנחיה, the guideline, ההנחיה הראשונה היא
לא לדבר הרבה, זה היה בשביל פגישות עסקים, ביזנס מיטינג בהייטק. לא לדבר הרבה מסביב, לדבר ישר, אוקיי? להגיע לנקודה, to get to the point, אוקיי? להגיע לנקודה ממש מהר, אוקיי? זה אחד. 2, לא להיבהל, not to get started, לא להיבהל אם אנשים שואלים הרבה מאוד שאלות, בסדר? הם אומרים, זה נורמלי, ככה זה בישראל, זה לא אומר שאתם עושים עבודה לא טובה. 3, לא להיבהל עם ישראלים, to get started, not to worry, עם ישראלים מעבירים ביקורת, criticism, אוקיי? הם אומרים גם, זה נורמלי, הם רוצים להבין והם רוצים לראות שאתה יכול להגן על המחשבות שלך. אני קראתי 1, 2, 3, 4 עד הסוף, ואז פתאום, בפעם הראשונה ממש בחיים אמרתי, וואו, אני כל כך ישראלית. פתאום אני הבנתי כמה אני ישראלית, אוקיי? אז אנחנו נדבר קצת על הדברים האלה ומה הישראלים שגרים בניו יורק הרבה זמן, מה הם אומרים לישראלים החדשים. אוקיי, 1. לא להתווכח. להתווכח בעברית זה גם to argue וגם to debate, בסדר? כי בשבילנו זה מאוד נורמלי, ויש לנו היסטוריה מאוד ארוכה ביהדות, כבר בתלמוד, כל הזמן כולם מתווכחים, they debate, they argue, ככה אנחנו נותנים כבוד, ככה אנחנו מקשיבים, זה מאוד נורמלי. ואני רוצה לספר משהו מצחיק, שאני הייתי בצרפת in France, הייתה לי חברה שהיא לא ישראלית, אבל היא גם לא יהודייה, she's not Jewish. אז בשבילה היא ממש מתרבות culture, ממש מתרבות שונה. ויום אחד אנחנו היינו מדברות הרבה על כל מיני דברים, על פוליטיקה, על אקולוגיה, כל מיני דברים. ויום אחד היא אומרת לי, שבי, די, חלאס, את כל הזמן מתווכחת, you argue with me. כל דבר שאני אומרת לך, את אומרת, כן, אבל מה זה, מה עם זה? והיא אמרה, די, אני לא אוהבת את זה, זה לא מכבד, it's not respectful. ואני הייתי בשוק ממש, כי אני בן אדם כל כך נחמד, I'm such a nice person, אני בן אדם כל כך נחמד. אני ממש הייתי בשוק, ואני חשבתי, ואז אמרתי, אבל את יודעת, אמרתי לה, כשאני שואלת שאלות, וכשאני אומרת, אבל מה עם זה, ומה עם זה, וכשאני אומרת, אני לא מסכימה, I disagree, אני רוצה לשמוע מה את חושבת, בשבילי זה כבוד. כי אם את היית ממש טיפשה, stupid, אני פשוט הייתי אומרת, אוקיי, אם מישהו ממש טיפש והוא אומר משהו, אז למה שאני אשאל שאלות? מישהו טיפש, אוקיי? זה לא מעניין, בסדר? אבל מה שאת אומרת, אני חושבת שזה מאוד מעניין, אז אני רוצה לשמוע עוד. אז אני שואלת, רגע, אבל מה עם זה? והיא הייתה בשוק, ואני הייתי בשוק, וממש זה היה ממש התנגשות של תרבויות. אז הם אומרים, משהו מאוד מצחיק בכתבה in the article. הם אומרים, בישראל אנחנו אוהבים שאנחנו צודקים. We like to be right. הם אומרים, באמריקה יותר חשוב להיות נחמד, to be pleasant and kind, זה יותר חשוב, בסדר? וזה באמת, אני חושבת, באמת הבדל מאוד גדול. בישראל הכי חשוב שאתה צודק. אז הם אומרים, הוויכוח, argument באמריקה זה אגרסיבי, ואם אתה לא מסכים פשוט להיות בשקט, אולי לחכות, להגיד מה שאתה חושב מאוד לאט, ועם כבוד והרבה, מה שאתם אומרים כל כך חשוב, אבל, והם אומרים אולי עדיף להיות נחמד ולא להיות צודק ופשוט להיות בשקט. 2, לא להיות מדי אינטימיים, אוקיי? בישראל קודם כל אנחנו אוהבים מגע, טאץ', אנשים נותנים חיבוק, אם אני פוגשת מישהי בפעם הראשונה, הרבה פעמים, היי, נותנת חיבוק, אוקיי? I hug, בסדר? אנשים עומדים אחד מאוד קרוב אחד לשני, אנשים אומרים, היי מאמי בעברית זה אני, בסדר? היי מאמי, היי מותק, בסדר? ככה אנשים אומרים, אח שלי, my brother, בסדר? אפילו אם אנחנו לא מכירים, יש הרבה מאוד אינטימיות. הם אומרים באמריקה זה מוזר וזה לא נעים. אם אתה עומד קרוב, זה נראה ממש אגרסיבי. אם אתה מחבק, אם אתה מחבק מישהו שאתה לא מכיר, זה לא נעים. בסדר? 3.
לא לשאול שאלות אישיות, personal, לא לשאול שאלות אישיות. אוקיי, זה משהו מאוד חשוב. בישראל אנשים שואלים שאלות כל כך אישיות. אנשים מדברים על כסף, בסדר? כסף זה מאוד נורמלי, פשוט לשאול כמה זה עלה, אם אני רואה משהו מאוד יפה, וואו, כמה התיק שלך עלה, how much did your bag cost, בסדר? כמה זה עלה? אפילו אנשים שואלים כמה אתה מרוויח, how much do you make, בסדר? אבל זה ממש, זה אולי קצת לא, אבל הרבה אנשים שואלים, אבל בטח ובטח אנשים שואלים שאלות, יש לך חברה? Do you have a girlfriend? נו, מתי תתחתן? כמה ילדים יש לך? ממש, אפילו אנשים שאת ממש לא מכירה ברחוב. נו, אז אתם רוצים ילדים? אין לכם ילדים? יש לכם ילדים? זה מאוד נורמלי. אז הם אומרים באמריקה לא שואלים שאלות, אמריקאים שומרים על פרטיות, privacy, ולא מדברים על כסף כל כך, ועל משפחה ועל בין כמה אתה, how old are you are, בסדר? אז לשמור את הכל מאוד מאוד קורקטי. 4, מאוד חשוב, לא לדבר על פוליטיקה, בסדר? בישראל אנחנו כל הזמן מדברים על פוליטיקה, רק קמים בבוקר ומדברים על פוליטיקה. אתה נוסע במונית, in a taxi, והנהג כל הדרך אתה שומע כל מה שהוא חושב על הפוליטיקה. ברדיו, בטלוויזיה, בשבת, אפילו אנשים יכולים לשאול למי הצבעת, who did you vote for, בסדר? ממש, זה נורמלי, בסדר? אבל באמריקה ככה הם אומרים, אל תדברו על פוליטיקה, זו טעות ממש גדולה, אתם יכולים ממש ממש להרוס תרון, להרוס קשרים ככה, אז אפילו אם זה מעניין, ואפילו אם אתם חושבים שאתם צודקים, that you are right, מילה מאוד חשובה בשביל ישראלים, עדיף לא לדבר. 5. זה מאוד מצחיק. הם אומרים, פשוט אל תספרו בדיחות. Don't tell jokes, אוקיי? אל תספרו, לספר is to tell, אל תספרו בדיחות, אוקיי? מה? למה? אז בישראל, קודם כל, יש לנו תרבות, culture של הרבה הומור. זה משהו יהודי הרבה מאוד שנים. היו לנו כל כך הרבה בעיות וכל כך הרבה צרות בהיסטוריה, ואנחנו למדנו להתמודד, to cope עם הומור, והרבה מאוד הומור שחור, וואו, הרבה, בסדר? אבל יש לנו גם בישראל, בישראל אפשר לצחוק על הכל, על הדברים הכי קשים והכי טעונים loaded אפשר לצחוק, בסדר? אז בשבילנו זה מאוד מאוד נורמלי, ואפילו יש בדיחות עדתיות. מה זה עדתיות? עדתיות זה בא מהמילה עדה, אוקיי, מה זה עדה? זו מילה מאוד מיוחדת. יהודים, כשהם באו לישראל, הם באו סוריה, מתימן, מפולין, מרוסיה, מאיראן, מכל מיני מקומות. וכל מקום שהיו יהודים יש להם את המסורת, tradition, מסורת שלהם, ואת התרבות, culture, כי הם קצת דומים לאנשים מסוריה, דומים לאנשים הלא יהודים, מתימן, and so on and so forth. אז אנחנו קוראים לזה עדה, בסדר? אז אנשים יכולים לשאול, איזה עדה את? וכשהם שואלים איזה עדה את, הם מתכוונים, אתם יהודים שבאים מתימן, אתם עדה התימנית, או אתם יהודים שבאים מסוריה, אתם סורים, או אתם יהודים שבאים מרוסיה, אתם רוסים, אוקיי? And so on and so forth, בסדר? וכולי וכולי. אז אצלנו בישראל יש הרבה בדיחות על עדות, וזה מאוד מאוד נורמלי, לפעמים זה קצת לא כל כך טוב, אבל בדרך כלל זה פשוט. לדוגמה, for example, כולם יודעים שאשכנזים, יהודים אשכנזים הם קרים, are cold, בסדר? עכשיו, זה לא נכון, זה סטריאוטיפ, אבל זה סטריאוטיפ שכולם מכירים, בסדר? כולם יודעים שיהודים מרוקאים ממרוקו, הם עצבניים, they're agitated and angry, בסדר? אז יש לנו, אז כל זה, יש עוד הרבה, אבל אני לא רוצה לומר, כי זה לא כל כך יפה, אבל יש הרבה מאוד סטריאוטיפים, וזה, ככה אנחנו מדברים, זה חלק מההומור בישראל. אז הם אומרים, אוקיי, אתם צריכים להבין שבאמריקה אי אפשר לעשות כאלו בדיחות, כלום. אי אפשר לדבר בכלל ככה, ולא להתקרב לשום דבר של לבן, שחור, מאיפה, מה, כלום. בסדר? אז הם אומרים, אפילו פשוט אל תספרו בדיחות. Just don't tell jokes. בסדר? פשוט לא להגיד בדיחות. שאני חושבת שזה מאוד מאוד מצחיק. 6.
הם אומרים, זה גם מאוד מעניין, לא ללבוש, אם אתם הולכים לפגישה של עסקים to a business meeting, לא ללבוש טישרט וג'ינס. וזה משהו מאוד מעניין שהוא לא כל כך קשור להיסטוריה היהודית, זה יותר קשור להיסטוריה הישראלית. אז כשהציונים הראשונים באו לישראל, הרבה מהם היו סוציאליסטים, אוקיי? ואפילו קצת קומוניסטים. וגם היה להם קשר מאוד חזק לאדמה, בסדר? והם היה להם חזון, ויז'ן של חיים מאוד פשוטים, וחיים של צדק ושלום שכולם חיים ביחד, וממש חזון שלם שהם עשו באמת בקיבוצים. וחלק מזה היה להתלבש, to dress, להתלבש מאוד מאוד פשוט. אז בישראל, אפילו בחתונה, אנשים לא לובשים חליפה עשות, בסדר? לא לובשים. אני הייתי בחתונות שאפילו החתן in a wedding, that even the groom, החתן, אפילו החתן לא לובש חליפה, אוקיי? רק 2 אנשים לובשים חליפה בישראל. עורכי דין, lawyers, לפעמים, לא תמיד, וחרדים, ultra orthodox. למה חרדים לובשים חליפה? בגלל שהם באמת פחות ישראלים, פחות ציונים, והם יותר כמו יהודים של אירופה לפני המדינה, before the state, בסדר? אז הם עדיין מתלבשים כמו אירופאים מפעם. אז הם אומרים, זה מאוד מעניין. אז בישראל אנחנו מאוד קזואליים, אוקיי? אנחנו בקז' לא לובשים בגדים כל כך פנסיים. אז הם אומרים, אבל פה זה אמריקה, אם אתם רוצים לבוא לפגישה, ללבוש ז'קט, ללבוש נעליים יפות, ללבוש חולצה מכופתרת, a button down shirt, זה מה שאתם רוצים לראות. אוקיי, 7. לא להיות בלחץ and stress שדברים לוקחים זמן. יש הרבה מאוד בירוקרטיה והרבה מאוד רגולציות, אוקיי? ובישראל בעסקים עושים ככה, והם אומרים באמריקה לוקח הרבה זמן. 8, וזה אני חושבת הדבר הכי חשוב, לא לדבר ישר, אוקיי? ישר, straight. לא לדבר באופן ישיר, directly. בעברית אנחנו אומרים, הם עשירים, they're rich. הוא עני, he's poor. הוא שמן, he's fat. בסדר, אנחנו אומרים. אולי עכשיו יש קצת יותר עדינות, gentleness, אבל בגדול ככה ישראלים מדברים. אבל באנגלית, בעיקר בניו יורק, באמריקה, אנשים מדברים מסביב, around and around. אני תמיד זוכרת הפעם הראשונה שאני שמעתי את המילה mood lifters, שהם מדברים על אנטי דיכאון, mood lifters, אני חשבתי, וואו, האמריקאים, איך הם מוצאים תמיד לומר את הכל בצורה הכי יפה והכי מתוקה, sweet שיכולה להיות, mood lifters, give me some mood lifters, אוקיי? אז אני חשבתי שזה מאוד מאוד מצחיק. ובאמת, בישראל אנחנו פשוט לא עושים, אז הם אומרים, צריך להגיד plus size, צריך להגיד people with less, or financially struggling, או דברים כאלה, הם ממש אומרים, תגידו זה, ולהיות ממש עדינים. אוקיי. אז אני רוצה, הם נתנו גם הרבה מאוד סיפורים שם. אז הם נתנו הרבה מאוד סיפורים גם בכתבה הזאת in this article, ואני רוצה רק סיפור אחד. הייתה אימא ישראלית שהיא הייתה בסופרמרקט. היא הייתה בסופר עם הילדים, והילדים עשו הרבה בלגן, והיא אמרה, די, מספיק, די, ואז הם ממש היו בקול, ופתאום היא, די means stop, enough, אוקיי? די, אוקיי? ופתאום היא צועקת, she's yelling, די! ופתאום היא רואה שכולם בסופר מסתכלים על האימא הזאת שצועקת על הילד שלה, די! אז הם אמרו גם לא לצעוק not to yell. אז אני אשים את הכתבה בלינק למטה, זה בעברית קשה מאוד, אבל אתם יכולים לעשות גוגל טרנסלייט אם זה מעניין. אבל אני רוצה רק להראות משהו אחד שהם עשו בכתבה, בסדר? ואנחנו קצת נעבור על בחנו את עצמכם, test yourself, האם אתם יודעים איך לנהוג זה כמו להתנהג, to behave, האם אתם יודעים איך לנהוג בניו יורק? אוקיי, אז פה זה X ופה זה טוב, בסדר? אז אנחנו נקרא, we will read רק את ה-X'ים, בסדר? כי זה יותר מצחיק, בסדר? אוקיי, אז הראשון. פיתחו בדיונים פוליטיים, political debates במקום העבודה, אוקיי? Open political debates at work. נושא כמו טראמפ, a topic like Trump, ישבור את הקרח. It will obviously break the ice
לא, אוקיי? שמרו, שמרו עמימות. עמימות זה כמו fogginess, אוקיי? Not to be clear. שמרו על עמימות מול קליינטים, מול לקוחות. אל תגלו, don't reveal, אל תגלו מיד מה מחיר, what's the price of your product, מה מחיר המוצר, אוקיי? So don't give all everything. Don't say the price. לא, אוקיי. העלו שאלות סקרניות ופרטיות, אוקיי? Raise questions that are curious and personal, כמו מוצא, where are you from, גיל, age, ומתי כבר הריון, when are you gonna be pregnant finally, בסדר? לא, אוקיי, חבקו את בן שיחם, hug the person you're talking to, והשתמשו בביטויים and use expressions כמו אחי, my brothers. Use an expression like my brother, okay? לא. היו אגרסיביים, be aggressive, וצעקו על נותני שירות, and yell at people who give you service. רק כך תקבלו את מבוקשכם. Only like this you will receive what you're interested in. לא. אוקיי. התפארו, that means brag. התפארו בעברכם הצבאי, brag about your past in the military, וספרו על הקרבות and tell about the battles שאתם השתתפתם בהם, that you were part of. זה מרשים, that is impressive. לא. אוקיי, ואחרון, שתפו share בדיחות גזעניות, racist jokes או סקסיסטיות, or sexist, כדי לרכך to melt down את האווירה המתוחה, the tension atmosphere, the tensed atmosphere, בסדר? אז לא, בסדר, אז כבר אנחנו רואים, ופה תראו, אל תספרו בדיחות כלל, don't even say jokes, בסדר? זה מאוד מאוד מצחיק. אז אני חושבת שפה אתם רואים שהם מסבירים, אולי אתם חושבים שלדבר על פוליטיקה זה שובר את הקרח, it breaks the ice, אולי אתם חושבים שלספר בדיחה גזענית, a racist joke, זה קצת מצחיק, ואולי זה יעשה את האווירה, the environment יותר נעימה, אבל הם אומרים לא. אז מה אנחנו לומדים? כשישראלים מגיעים לאמריקה, הם מגלים שזה עולם אחר, בסדר? לא מתווכחים, לא שואלים שאלות אישיות, לא צועקים על הילדים בסופר, אבל זה לא אומר שהם צריכים להפסיק להיות ישראלים. אפשר להיות אותנטיים, פשוט עם קצת טקט, בסדר? ואפשר גם ללמוד איך לדבר על מזג אוויר, weather, לדבר על מזג אוויר רבע שעה. בישראל לא מדברים על מזג אוויר, אנחנו מדברים על דברים יותר מעניינים, אבל אתם לומדים לדבר על כלום הרבה מאוד זמן, בסדר? אז אם אתם אמריקאים, או שאתם פשוט לא מישראל, אולי כל זה ממש משוגע. אבל זה נכון, הישראלי לפעמים צועקים ויל, לפעמים הם שואלים שאלות פרסונליות אישיות, לפעמים הם מתווכחים, they argue רק כי זה כיף. ולפעמים הם שוכחים שיש כזה דבר מרחב אישי, personal space. אבל בתוך כל זה יש הרבה חום, הרבה ישירות, directness, וגם כוונה טובה. good intentions. בישראל, אם מישהו שואל אותך כמה אתה מרוויח, how much do you make, הוא לא רוצה, הוא באמת רוצה לדעת, זה באמת מעניין. ואם מישהו צועק על הילדים, לא בטוח שהוא כל כך כועס, angry, זה פשוט הווליום, בסדר? אז לפעמים יש פערים תרבותיים, cultural gap, יש פערים תרבותיים, אבל זה לא בעיה, זה לא בעיה, זאת הזדמנות, it's an opportunity, ללמוד, להכיר, לצחוק ולהבין שכולנו קצת שונים, וזה מה שעושה את העולם מעניין. אז אם אתם באים לישראל, תתכוננו, be prepared, יהיה הרבה רעש, יהיה הרבה חום, ויהיה מבלבל לפעמים, אבל גם יהיה כיף, גם יהיה טעים ויהיה גם אמיתי, בסדר? בקיצור, לא צריך לבחור to choose בין התרבות האמריקאית, התרבות הישראלית, הכי טוב לערבב, to mix it up all together, להיות קצת מנומסים, polite וקצת ישירים direct, לדבר קצת בעדינות in gently, אבל גם מהלב, ובעיקר לזכור שכולנו אנשים פשוט בשפות שונות. שיהיה לכולם יום טוב, חיים טובים, אנחנו נתראה בפרק הבא, שבת שלום, ביי כולם.